היה בסדר? רגע, תציג את עצמך. מצוין. אז ככה, אני אציג את עצמי. שמי זאב חיים אדלר, כיום תושב נווה מנחם. גדלתי בגינות שומרון, שתי שכונות של מועצה מקומית קרני שומרון. שאנחנו מלפני שנה וחצי בערך, גם היישוב מעלה שומרון הצטרף למועצה מקומית קרני שומרון. ובעצם כיום הכל פה זה יישוב אחד. אני מועצה מקומית אחת. אני, המקצוע שלי זה מהנדס בניין, ועבדתי במשך כמה שנים ברשות העתיקות, במינהל שימור, בפרויקטים של שימור אתרי עתיקות. שמעתם בהתחלה שיש דם רע בין קמ"ט ארכיאולוגיה לרשות העתיקות, אני יכול לתת סימוכין וסיבות למה זה קורה. אגב, חלק מהפעילות פה באתר זה חלק מהיחסים בין קמ"ט ארכיאולוגיה והמקצועיות או חוסר המקצועיות שיש בו לעומת סטנדרטים שרשות העתיקות מנסה לייצר. כיום אני לא עובד ברשות העתיקות, אני עדיין מתעסק... לחנניה. מה זה? לחנניה. ואני לא חושב שהוא יכחיש. זה אולי בסוף ניגע בזה קצת, מה זה שימור בכלל, וסביב הנושא של שימור, כיוון שזה בעיקר אמירות פוליטיות, אז אפשר להתווכח. זה לא ויכוחים על עובדות. זה מביא אותי לדבר הבא. במשפטים שנאמרו בפתיחה על האתר, אני ספק אם יש משפט אחד שהיה עובר מה שנקרא בדיקת עובדות. למה אני מתכוון? האתר הזה נחפר בשנת 79 במסגרת חפירות הצלה של קמ"ט ארכיאולוגיה על מנת להקים את היישוב מעלה שומרון. כבר בשנת 79 פורסם דוח ראשוני בחדשות ארכיאולוגיות, בשנת 80 פורסם מאמר. כל הממצא שקיים היום בשטח נמצא שם. ואין שום דבר שגילו פתאום בחודשים האחרונים. יכול להיות שיש אנשים שלא היו מודעים ונחשפו לזה כי באו ועשו פה עבודות. גם מבחינת איך שהאתר היה נראה, אני טיילתי פה עם הילדים שלי לפני, בפסח של הקורונה הראשון, או סוכות, לפני 3 שנים בערך. האתר נראה כמעט אותו דבר מבחינה פיזית. נכון שהכל היה מלא צמחייה. ואז קשה לראות בתוך סבך הצמחייה, לזהות את התוואי של הקירות ולזהות את המבנים. מי שמורגל בזה זה יותר פשוט לו. תבואו לפה בפסח, כנראה אם לא יהיה זה משהו חריג, אתם גם כן תראו פה את הכל מלא צמחייה. כי הצמחייה תצמח ותתפשט ותגדל, ואם לא יעשה מאמץ קבוע לשמור על האתר, אז הוא יחזור ויתכסה שוב. לעשות המאמץ הזה יש לזה כמובן השלכות כלכליות ותשומות ברמת הקשב. אני כתושב מנסה לרתום גופים לקחת חלק בתהליך הזה, זה קשה. גם לי באופן אישי, זה לא שאני כל יום מתעסק בלרתום את המתנס או את המועצה או את הבתי ספר, וגם הגופים עצמם, בסוף יש להם משאבים מוגבלים, אי אפשר לעשות הכל. אבל אם יש פה אנשים שזה חשוב להם וזה רואים בזה ערך, אז בהחלט לחץ ציבורי על הרשויות, זה דבר שיכול כן להביא לפעולה, לא לחץ שלילי. לבוא ולדרוש שבאמת המקום יטופל. טיפול לא חייב להיות מסובך, אבל הוא כן צריך להיות מקצועי. אני אתן דוגמה פשוטה, בסוכות עשוי פה הפנינג לתושבים. בחלל מאחורינו עשוי שהיא תערוכה על תולדות קרני שומרון. רצו שתהיה רשת צל למבקרים. אנשי מחלקת שפע קיבעו את רשת הצל בג'מבויים לתוך הקירות בני 2,800 שנים. אז הם יחזיקו 2,800 שנה, אז הם לא יחזיקו. הם יחזיקו, כן. עכשיו נעבור, אחרי זה מי שילך יוכל למצוא את השאריות של הג'מבויים האלה. כן, אז בגלל זה קוראים לזה תקופת הברזל. כרגע זה אתר בלי כיסוי. אבל אני מביא את זה לא כדי חס וחלילה להגיד דברים רעים על מחלקת שפע. אבל אם הם היו עושים מתוך מודעות ועם הכוונה מקצועית, שזה יכול להיות ברמת ההנחיות, לא צריך פה יותר מדי, אז הדבר היה נמנע. וכדי שתהיה את המודעות הזו, זה התפקיד שלנו כציבור. אז זה ככה כמה פתיחות, ועכשיו נבוא לדבר על מה מצאו פה באתר. אז פה באתר... אני ככה מחזיק פה את התוכנית של החפירה
ואפשר לראות שהיא צפופה ומלאה במבנים, כשאנחנו נמצאים בקצה הזה, כאן. פה. המבנה שדווקא הרשים יותר את הארכיאולוגים שחפרו כאן, אנחנו פה באזור הזה, זה המבנה כאן למעלה, מתחם שהם קראו לו מתחם 500, הוא נמצא בראש התל, יש שם מבנה עם קירות מאוד מרשימים של כמטר וחצי רוחב הקיר, והוא ככה, היה לו גם רצפה מקרטון קטוש, זאת אומרת הוא מבנה שיכול להיות שהוא היה מבנה של המוכתר או איזשהו מבנה ציבורי, לא ציבורי אלא מבנה שלטוני, הוא משך את תשומת הלב, אבל הוא עוד פעם הוא לא משהו שבאמת יבואו ויגידו הנה יש לנו פה עוד ארמון של שלמה המלך או משהו בסגנון, ולכן האתר הזה גם חוץ מאשר במחקרים שקשורים לבתי ארבעת המרחבים שתכף נרחיב עליהם, האתר הזה די נשכח. המאמר שהחופר פרסם, שמעון דר, קרא לו כפר מתקופת המלוכה בארץ ישראל, מאמר שהוא פרסם כבר בשנת 80. זאת אומרת, ממש שנה לאחר החפירה הוא פרסם אותו. ובאמת ככפר מקומי בממלכה הצפונית מהמאה השמינית לפני הספירה, הוא לא עניין יותר מדי את הציבור ולא את עולם המחקר. ההתעוררות כן הגיעה איפשהו כשעולם הארכיאולוגיה הפסיק להתעסק או התעסק פחות בארמונות ובשערים ובבנייה המונומנטלית והתחיל לנסות להיכנס יותר לעולם היומיומי. וכשהתחילו ארכיאולוגיה חברתית מה שנקרא, וכשניסו להבין איך האנשים חיו ביום יום, ואיך התרבות הייתה, לא איך ההיסטוריה אפשר לספר כהיסטוריה של מדינות, היה את המלך הזה ואת המלך הזה והם נלחמו, ואפשר לספר את זה כההיסטוריה של האנשים, זאת אומרת איך נראו החיי היום יום של האנשים. עכשיו את הבן אדם כשקם בבוקר אולי פחות מעניין מי המלך ולמי הוא משלם מיסים, אבל השאלה אם יש לו חשמל או אין לו חשמל בבית היא דרמטית. השאלה אם יש מים זורמים או אין מים זורמים היא דרמטית. השאלה אם יש לו פלאפון עם וי-פיי ואינטרנט או שאין לו היא גם דרמטית. זאת אומרת, אפשר לספר את הסיפור ההיסטורי בצירים שונים, בציר הרחב ובציר האינדיבידואלי, ועולם הארכיאולוגיה במהלך שנות ה-90 הלך יותר ויותר לעולם הפרטי. ואז שמעון דר, החוקר של האתר שחפר אותו, הוציא עוד מאמר. ולמאמר הזה הוא קרא, לצטט אותו, אז ככה, המאמר הראשון היה חרבת ג'מאין, כפר מתקופת המלוכה, זה פורסם בשנת 80, ומאמר שפורסם בשנת 96 הוא קרא הזיקה בין מבנה המגורים ובין המשפחה בארץ ישראל, מאז תקופת המקרא ועד תקופת התלמוד. כאילו כבר איזה מין משהו כזה פילוסופי. סוציולוגי. סוציולוגי שמדבר על ה... הוא לוקח את הבתים האלה של בתי ארבעת המרחבים ו... על סמך מה שהמחקר אמר ודיבר איך חיו פה, מי חי פה, ולקח בתים מתקופת המשנה והתלמוד, אנחנו מדברים פה, אנחנו 180 לפני הספירה, המשנה והתלמוד זה כבר 103, 104, לספירה, אנחנו מדברים על כמעט 1000 שנה, 800 שנה, בין שתי המשפחות שחיו, והוא הראה את השוני שאנחנו יכולים לראות. לא. האתר הזה הוא אתר חד תקופתי, במאה השמינית, בסוף נדון בשאלה עד מתי. בסדר? אז מה שאני מראה פה בארכיאולוגיה של המאמרים של החוקר, שההתעניינות באתר משתנה גם לפי הנושאים שדנים בהם. זאת אומרת, להגיד על אתר שהוא חשוב או לא חשוב, זה מאוד תלוי מה מעניין אותי. ומה שמעניין באתר הזה, זה באמת הנושא הזה של בתי ארבעת המרחבים. מה זה בתי ארבעת המרחבים? אז בית ארבעת המרחבים זה מבנה, זה צורה אדריכלית של מבנה שמתחיל להופיע בארץ ישראל בתקופת הברזל אחת, שנעשה סדר, תקופת הברזל אחת זה איפשהו המאה העשירית, מאה ה-11, מאה ה-12 לפני הספירה. אם נעשה איזה העתקה למונחים תנכיים, זה איפשהו תקופת ההתנחלות, כניסה לארץ ישראל עד ימי דוד. עוד פעם, רק כדי לעשות סדר מבחינת תקופות איפה זה עומד. כשאנחנו מדברים על תקופת הברזל ב', אנחנו מדברים על תקופת המלוכה. שזה מאה תשיעית, שמינית, שביעית ושישית, ושבה יש חורבן, שנת מינוס 586. אחרי החורבן של הממלכות, ממלכת ישראל הצפונית קצת לפני, ואחר כך ממלכת יהודה, המבנה הזה שתכף נסביר מהו, נעלם מהארץ.
זאת אומרת, יש לנו מבנה שהתחיל להופיע איפשהו במהלך תקופת הברזל אחת, במהלך תקופת ההתנחלות, והגיע לתפוצה עצומה באזור ההר בתקופת המלוכה. כשאני אומר תפוצה עצומה, זה בתי המגורים שמוצאים בחפירות ארכיאולוגיות מתקופת הברזל ב', באזורים שמזוהים תרבותית עם ממלכת יהודה וממלכת ישראל, זה המבנים האלה. לא מוצאים מבנים אחרים, לא מוצאים כל מיני וריאציות שונות שלהם, אבל יש צורה אדריכלית מאוד מאוד ברורה איך בנו בתים בממלכת ישראל, כאילו הם היו צריכים לעשות טופס 4, כמעט. כשאנחנו מסתכלים על העמים שחיו פה מסביב, אנחנו רואים בתים אחרים. עכשיו, כל הצורת בנייה הזו נגמרה בחורבן. מהתקופה הפרסית אנחנו כבר לא מוצאים את הצורת בנייה הזו, וזה כמובן הסעיר את רוחם של ארכיאולוגים. בהתחלה דיברו על זה שזה המבנים של האליטה, כי מצאו קצת מבנים, ואמרנו שבהתחלה חפרו מבנים מונומנטליים, אז מצאו את המבנים הראשונים של המגורים סמוך למבנים המונומנטליים, אז ישר אמרו, טוב, פה חיו העשירים. התפתח קצת המחקר וראו שזה גם הופיע בכל מיני כפרים נידחים, אז אמרו, מה פתאום, זה הבית הטיפוסי הישראלי, זו התוכנית. יש ממש חוקרים שהשתפכו וראו איך עשרת הדיברות קמים לתחייה בתוך הבית הזה, ואיך הבית הזה מביא לידי ביטוי את עולם הערכים של התנ"ך. וחוקרים אחרים כבר דמיינו איך הבית הזה מדמה את האוהל לנוודים שהסתובב במדבר 40 שנה, ועכשיו הוא פושט את הבד ולובש אבן. כמעט כמו אם מישהו יחקור איך נראית בנייה בפזורה הבדואית, שבונים פחונים בתוך האוהל ואז בתוך הפחון בית מבטון. לא מנסים להסביר, נכון, למה באותה תקופה הלא יהודים בנו אחרת? אז זה לא כי למה הם בנו אחרת, אלא למה מי שחי פה בנה ככה. כן, בעצם אם... אז נדייק מה היה מובהק. יש טיפוס מסוים של בית, ופה איזושהי טבלה שיותר פשוט שתעשו גוגל, בית ארבעת המרחבים, תראו את הטבלה הזו. ויש בה סקיצות של, פה זה כמה עשרות, אבל זה, יש מאות וריאציות שונות. נמצאו פה ממצאים ארכיאולוגיים? נמצאו פה חרסים. כשאני אמרתי שהאתר פה היה מתקופה מהמאה השמינית לפני הספירה, כי הממצא הארכיאולוגי שנמצא פה היה מהמאה השמינית לפני הספירה. עוד מעט נדבר סביב למה זה נעזב, נדבר מה מצאו ומה לא מצאו פה ומה זה אומר. אז בית ארבעת המרחבים זה המבנה ששולט באזור ההר, ועם תרבות שסביב החרסים וסביב ממצא פולחני מזוהה עם ממלכת יהודה וממלכת ישראל. זאת אומרת, ברור לנו שהמבנה הזה שימש קבוצת אוכלוסייה מסוימת, וזה עובדות. עכשיו כששואלים למה, אז זה כבר אתה מביא את הנחות היסוד שלך ואת האידיאולוגיה שלך ואת הדמיונות שלך, ושם כבר הארכיאולוגים מתחילים לריב אחד עם השני. אלה שרצו לחזק את האתוס התנכי ואת הנרטיב התנכי יראו פה את האוהל שהופך להיות לעשרת הדיברות, ואלה שטוענים שזה לא היה וזה סיפורים, אז ינסו להסביר למה זה לא קשור ולמה זה הגיע ממקום אחר, ומתווכחים על זה ואז זה מעניין. אבל אני חושב שאנחנו כאנשים, נקרא לזה לא מקצועיים, שלא דנים עכשיו באמת בשאלה מה בדיוק היה פה. וכמובן שכשדנים על נושא אז מתחילים לדון האם היה קומה שנייה, לא הייתה קומה שנייה, הייתה חצר מקורה או שהייתה חצר פתוחה. וכמעט על כל נושא טכני יתחילו פה דיונים מפה ועד מחר, וזה בסדר. אבל את האנשים, נגיד את האדם הפשוט שכן מתעניין בנגיעה מהעבר, הוא פחות ייכנס לשאלה מה היה מקורה ומה לא היה מקורה. אז מה כן מעניין אותנו פה? אני יכול להביא את העמדה האישית שלי. אני חושב התובנה, ההבנה שהמעשים שלנו, וזה נכון אגב לכל הארכיאולוגיה, הממצא החומרי שאנחנו מתנהלים איתו, הוא מלמד עלינו לפעמים הרבה יותר ממה שאנחנו יודעים. אני אוהב לתת דוגמה. אני מניח שרוב מוחלט של אנשים שנמצאים פה עכשיו, חדר השינה שלהם יש בו חדרון שירותים מקלחת. אני צודק? אני מניח שרוב האנשים שנמצאים פה, להורים שלהם זה לא היה. אפילו נראה לי שלחלק מהאנשים כאן, כשהם היו זוגות צעירים, גם זה לא היה להם.
עוד לפני שרצים לבודקה, גם כשכבר היה בית גדול ויפה שהם בנו אותו, לא ישר רצו והכניסו יחידת הורים, שירותים מקלחת. אני לא יודע להגסים אצבע איפה זה בדיוק קרה. אני לא יודע לשים אצבע באיזה שנה בדיוק זה הפך להיות סטנדרט הדבר הזה. היום כשבונים מבנים חדשים, אגב גם בנייני דירות עם כאלה של קבלן, לא רק בן אדם שבונה את בית חלומותיו, יש כבר חדר למתבגר שגם בו יש את השירותים מקלחת של עצמו. אני כמעט אומר את זה שבתרבות שלנו היום אבא ואמא לא אמורים לעשות פיפי עם הילד באותה אסלה. עכשיו, מה המשמעות התרבותיות של זה? מה המשמעויות של זה על תפיסת המשפחה, תפיסת הזוגיות, תפיסת הקשר בין ההורים ותפיסת הקשר בין ההורים לילדים? זה שאלות שאפשר לקחת אותם להרבה מאוד מקומות, ואני חושב שאחד הדברים הכי מעניינים, שגם כשיש קבוצות אוכלוסייה בתוך מדינת ישראל, נדבר על מה שאנחנו מכירים, שנלחמות מלחמת עולם נגד תפיסות פוסט-מודרניות של מבנה המשפחה, בסוף כשהם באים ובונים את הבית שלהם, הם מאמצים תרבות בנייה מסוימת, שהיא מגיעה מהעולם הפוסט-מודרני הזה, והם בונים ככה את הבית שלהם. אני בספק אם במרחבי היישובים הכי מתנגדי תרבות מערבית היום במדינת ישראל נמצא בית חדש שאין בו יחידת הורים. ואני לא בטוח שמי שגר שם מפנים את המשמעויות של המעשה שהוא עשה, אבל החוקר שיבוא ויסתכל יגיד לו, אדוני, אתה חי באותה תרבות שאתה כאילו מספר שאתה נלחם בה, אבל אתה שם לגמרי, כי זה התרבות. זה דוגמה אחת, אני יכול להביא, יש דוגמה מאלפת על בנייני השיקון במדינת ישראל, בנייני הרכבת שהיום מנסים להעלים אותם, אבל מעבר למעשה הציוני שבו הוא נבנה, היה בהם עשייה חברתית, שלקחו בעיקר עולים מארצות ערב, שהגיעו מתרבויות רחוקות מאוד מהתרבות המערבית, ומבנה הרכבת עשו להם איזשהו חינוך מחדש, להכניס אותם לתוך העולם המערבי, ובאמת כשבגין בשנות ה-80 הלך ובנה ככה אחרי המהפך, ניסה להשקיע יותר בפריפריה, היו שני פרויקטים. שיקום שכונות המפורסם, יש פרויקט שני שהרבה יותר הצליח בקונספט שלו, פרויקט שנקרא בני ביתך. במדינת ישראל כמעט אי אפשר לקחת שטח ולבנות עליו מה שאתה רוצה. כמעט אי אפשר. זה היה אפשר ביישובים מאוד מאוד עשירים, אפילו בפריפריה זה כמעט לא היה, זה היה קצת ביהודה ושומרון בחלק מהיישובים, ואיפה שזה כן היה במסות גדולות, עד היום אגב, זה בעיירות הקיבוצים לא, קיבוצים הקיבוץ בונה. אבל עיירות הפיתוח, המדינה באה לדור השני שהצליח, והרחבה זה כבר משהו אחר, זה פריפריה. אוקיי, אבל עוד פעם, זה לא בקיבוץ, טוב, לא ניכנס לחריג הזה. אבל באה המדינה לאלה שהצליחו כלכלית ואמרו להם, עזבו, אל תלכו למרכז, תשארו פה בעיירת הפיתוח, אבל ניתן לכם לחיות כמו מלכים. והם באו והם התחילו לבנות, והם בנו עריות שיש ועמודים יווניים וכל מיני בלגן של סגנונות אדריכליים, ועולם האדריכלות האליטיסטי הישראלי הזדעזע מהלבנטיניות והקיצ'יות ומה זה הדבר הזה, והסבירו שאותם ילדים שגדלו בבנייני שיקון מודרניים עם קווים ישרים בלי קישוטים צועקים לאדריכל שהכניס אותם למסגרת, אנחנו לא הצלחת, הנה אנחנו עושים מה בא לנו, אבל אני לא זוכר את השם שלו, ולקח את התוכניות של הבתים האלה ואמר, בוא עזבו אותי את הקישוטים בחוץ. בית ערבי יש לו מאפיינים מאוד ברורים, אחד מהם זה אין בבית ערבי עד היום, בבתים המסורתיים, אין הפרדה בין חלל ציבורי לחלל פרטי. החדר שבו האבא ישן זה החדר שבו הוא מקבל אורחים, האמא ישנה עם הילדים, לפעמים גם עם הכבשים. עכשיו, כלומר, זה התוכנית של הבית, המטבח הוא הרבה פעמים, הוא לא נמצא מופרד מה... הוא נמצא בחצר, זה לא המבנה שאנחנו מכירים. מה עשתה דירת השיקון, שאני בטוח שכל אחד פה יכול לעצום עיניים ולדמיין דירה כזו? אתה נכנס לסטריפ ראשון שיש בו מצד אחד מטבח, מצד שני סלון, הול, ואז יש לו מטבח וסלון, עוברים איזה מין דלת כזו צרה למסדרון, ויש את החדרי שינה, ויצרו הפרדה בין המרחב הפרטי למרחב הציבורי. אותו חוקר בדק מאות מבנים של בני ביתך בעיירות פיתוח, בכולם החלוקה הזו קיימת. יש חלוקה מאוד ברורה בין מרחב פרטי למרחב ציבורי. זאת אומרת, לקחו בתהליך של 30 שנה, לקחו חברה שחיה מאות שנים בתרבות מסוימת,
הכניס... זה תלוי כבר באיזה עלייה זה הגיע, כי העלייה מרוסיה היא אחרת. אבל באמת, זו דוגמה שהאדריכלות הצליחה לייצר, הצליחה להביא ערך, והיא גם הצליחה להשאיר אותו, ואני לא חושב שיש היום מישהו שמערער על זה, אגב, גם במגזר הערבי, זה מאומץ יותר ויותר, השיטת בנייה הזו, הצורת בנייה הזו, כי אין מה לעשות, התרבות הזו היא התרבות השלטת, ובסוף מיישרים את הקו. איך זה קשור לבית ארבעת המרחבים? כי אני חושב, אפשר להתעסק בשאלה מה בדיוק היה פה, ותכף ניגע בכמה נקודות, מה אפשר ללמוד מהמבנה הזה, לעומת מבנים אחרים. אבל אני חושב שההזדמנות הזו לבוא, לשבת בבית שנבנה לפני 2800 שנה, וזה מעורר אותנו למחשבה על הבתים שאנחנו חיים היום, על המעשים שאנחנו עושים היום, ואיפה זה פוגש אותנו, בין אם זה במודע ובין אם זה באיזושהי הסתכלות רפלקטיבית לאחר מעשה. אז ככה, יודעים שזה לא התיישבות יהודית. עכשיו אני אהיה קצת קטנוני. למה לא? כי במחקר אין דבר כזה התיישבות יהודית במאה השמינית לפני הספירה. יהודית זה תקופת בית שני והלאה. במאה השמינית לפני הספירה, בית ראשון, קוראים לממלכה הדרומית יהודאית ולממלכה הצפונית ישראלית, או הממלכה הצפונית. אז אנחנו לא יהודים, אנחנו גם לא יהודאים, כי פה זה הממלכה הצפונית. אז אולי מה שיש פה זה ישראלי. אגב, אמר ראש המועצה שאנשים פה הלכו לבית ראשון, אם נאמין לתנך, מי שגר פה לא הלך לבית ראשון. כי אי אפשר היה להגיע מהממלכה הצפונית לבית ראשון, הוא הלך לעגלים בבית אל, ואם הוא לא אהב את הכהנים שם, הוא הלך לעגלים בדן. קצת רחוק, אבל לירושלים הוא לא הלך, לפחות לפי התנך. לא מצאו, אין פה זיהוי שאומר אנחנו שילמנו מיסים לשומרון, או אחאב היה המלך שלנו. אבל יש פה צורת מבנה שמשותפת למרחב הכללי, ותכף נראה דוגמאות אחרות. יש פה תקופה שאנחנו יודעים שהיה בממלכה בשומרון, שזה כמה שעות הליכה בודדות מפה, סבסטיה, אז אתה יוצא מכלת הנחה שמי שגר כאן היה שייך לממלכה הזו. איך אני יודע? בארכיאולוגיה ככה יודעים. אתה לא תמצא, לא מצאו פה חרס שכתוב עליו. כלי אבן זה בית שני. הממצא שמצאו פה מזוהה עם התרבות הישראלית. החרסים שמצאו פה מזוהים עם החרסים שמוצאים בממלכת ישראל. זאת אומרת, כן, כל הממצא תואם לדבר הזה, אבל זה לא איזה משהו שאתה יכול לשייך אותו לאיזושהי מצווה מסוימת. מישהו שאל קודם על מקוואות, לא היו מקוואות בתקופה הזו. מזוזות, לא היו מזוזות בתקופה הזו. לא מצאנו מקוואות מהתקופה הזו, ולא מצאנו מזוזות מהתקופה הזו. הרבה דברים שאנחנו מוצאים אלף שנה אחר כך לא מוצאים אז. אבל יש שם שלט. שמה? שאומר שזה... שזה יש מקווה? לא, שזה בית ראשון. זה מתקופת בית ראשון. היה שם שלט. של המועצה. שמה? אוקיי. לא, אתה צוחק, אבל בתקופה מקבילה בממלכת יהודה, מי שמכיר את הידיעות של למלך, קנקני למלך, מה זה קנקני למלך? זה בעצם תפסי ארנונה של ממלכת יהודה, שאגב, כשהמלך התחלף, לא רק המלך, גם כשהגיעו הפרסים, הם המשיכו לגבות ארנונה דרך אותה מערכת גבייה. זאת הפקיד ארנונה נשאר אותו אחד, הבית יוצר של הקנקנים נשאר אותו בית יוצר. זאת בירוקרטיה זה דבר נפלא שמלמד אותנו. אגב, אנחנו, אפשר לצחוק על זה הרבה, אבל בסוף מערכת בירוקרטית זה מערכת שיש בה, מדברים על משילות. מה זה משילות? בסוף משילות זה בירוקרטיה. זה פקיד שגובה ונותן לך שובר שהוא גבה ממך, והכל מתועד, וככה מתנהלים. זה... אז לא מצאו פה בירוקרטיה של אחאב, אבל מצאו פה מספיק ממצאים להגיד שזה שייך לאותה תרבות. איך נראים מבנים אחרים באותה תקופה במקומות אחרים? אז אנחנו, יש שני טיפוסי מבנים שאנחנו מכירים. אחד זה נקרא בית חצר. אז לפני כן נגיד כמה מילים, מה זה החלל הזה של בית ארבעת המרחבים? יש לנו פה שלושה בית מרובע, או כמעט מרובע, שיש לו פאה אחת כאן, אתם רואים את הקיר החיצוני, עוד קיר והקיר. כאן הפנימי הזה, והוא מחולק לשלושה מרחבים אנכיים ומרחב אחד אופקי. אבל הכניסה הזאת צריכה להיות משם, לא מפה. לא, הכניסה היא מאיפה שאתה עומד, לתוך חצר, ולחצר הזו יש פתחים. זו חצר.
חצר פנימית. האלה שם לא קשורים. זה כאילו מבנה לא קשור. הכניסה היא מהצד השני. עכשיו, מה שהיה בתוך החצר הזו זה בישולים, אולי איזה עז שמביאה חלב ותרנגול. חצר מתאפיינת שאין גג. אני אגיד, נגיד שאין גג, מתווכחים על זה גם כן. האם היה לזה קומה שנייה או לא, מתווכחים על זה גם כן. לא מצאו פחי אלומיניום. לא מצאו פחי אלומיניום, אבל מצאו מדרגות בחלק מהמבנים, ואז אומרים שהייתה קומה שנייה. או הגג. אבל השחזור הסטנדרטי אומר שהיה פה חצר פתוחה, מסביב שתי קומות בנויות בחטא, ופה זה מבנה שלא טוב כל כך, כי הקירות פה בפנים מאוד מסיביים, בהרבה מאוד מבנים, הקירות האלה, יש פה עמודים, עוד קירות מאוד קטנים, דקים, שמראים שהיה פה גמישות. היה אפשר לשחק עם החדרים האלה. זאת אומרת, זה לא שזה היה פה איזה מבנה אחד שלא לא, לא שינה את הצורה שלו, אלא היה פה מבנה, איך אומרים היום, היברידי, שהוא מסוגל לשנות את החלל הפנימי שלו, וההסבר שהולך למקום, איך זה מתחבר לחברה היהודית או הישראלית, זה שגר פה בית אב שלם, וכשזוג צעיר התחתן, הוא היה מקבל פינה משלו. ואז היה לו את הפרטיות שלו, היה לו את היכולת לגדל את התא המשפחתי הקטן שלו, לבנות את התא המשפחתי שלו בתוך המרחב הגדול יותר של המשפחה המורחבת, שהיא בתוך מרקם של כפר יותר גדול. אז אפשר לראות פה את המטוב הוא הולך יעקב שאנחנו מכירים, על הצניעות שיש, שככה לתת את המרחב הפרטי בתוך הבית. זה בולט מאוד לעומת המבנים האחרים. אז המבנה הכנעני נקרא לזה, הנפוץ בארץ ישראל, נקרא בתי חצר. שם אתה נכנס מהרחוב לחצר, ומהחצר אתה נכנס לבית, שבדרך כלל יהיה בו חלל או שניים, לפעמים שתי קומות. הוא נראה משהו... רק שנייה. בתים במשנה זה קצת יותר מורכב. זה קצת יותר מורכב, כי סביב החצר הזה היו כמה בתים, ממש בתים, לא חדרים. אם אנחנו רואים פה דוגמה, חבל שלא הדפסתי את השחזור של זה, אבל כאן נכנסים לתוך חצר בצורה של רייש, ופה יש בית. הבית פונה לחצר, אין כמה בתים שפונים לאותו חצר. אז זה היה הבית הכנעני שהיה נפוץ. לא, ארבעת המרחבים הוא ישראלי. הבית חצר הוא הכנעני. זה מבנה אחר. פה יש לך חצר שמסביבה בנויים בחטא מבנים. הבית הכנעני היה חצר, ומאחורי החצר בית. כל זוג צריך קיבל משהו כזה? נגיד. או שאת זה היו מחלקים לשניים. כי זה יותר מדי. אתה צריך לישון שם, חוץ מלישון אין לך מה לעשות בבית. לא, עוד כמה דברים. מה זה התאמה? תאמה 38. עכשיו, הבית נוסף שאנחנו... יש פה כניסה. לא, זה כבר שייך למבנה מהצד השני. זה השכן. זה בית, זה משפחה אחרת. זה גם רכבת. ויש פה איזה מסדרון, זה מסדרון שם. לא, שם זה רחוב, זה רחוב. סמטה, סמטה. זה סמטה, ואז אתה נכנס לתוך חצר. זה רק אחד, שניים. ושלוש. עכשיו, השלוש הזה היה מחולק לשניים או שלושה חדרים. אתה יושב בפתח, הרצפה הייתה קצת יותר גבוהה, ויש פה מדרגות. אתה יושב בתוך הפתח. בקיצור, המשפחה הישראלית חיה בחטא. חיו בחמולות. או כפי שכמה כתב שי צ'קה, מי שחי בחף חי בטעות. כולנו חיים בחטא, לא? כשכותבים את זה בקומיקס, זה יותר ברור. זה חכם, ההורים שלי, הסבא וסבתא, בעירה, גם ככה הם היו חיים. עם החצר הפנימית. חמולה. זה מאוד הגיוני. אני זכיתי גם, אני זכיתי בשנות ה-70, אחרי ששת הימים, להיות אצל משפחה. של בית נוסף שאנחנו רואים בארץ ישראל, נקרא, הוא מופיע בעיקר באזור של הפלישתים, אזור פלשת, והוא מכונה במחקר הבית הליניארי. למה בית ליניארי? כי היית נכנס לחדר אחד, ממנו נכנס לחדר השני, ממנו נכנס לחדר השלישי, כמו... זה לא בניין רכבת, זה חדרי רכבת.
מזכיר אולי ארמון, טירות מימי הביניים באירופה שמגיעים לשם, ושם חדרי שינה, חדרי מגורים, אתה נכנס מחדר לחדר לחדר, אתה לא, אין מסדרון שכל חדר יש לו כניסה פרטית, אלא כדי להגיע לחדר השלישי אתה חייב לעבור בשני חדרים אחרים. זאת אומרת שאנשים שחיים בחדרים האלה אין להם פרטיות. עכשיו חלק מי שיחפש ברשת ויגיע לכל מיני מחקרים שעוסקים איך נראו חיי היום יום של אנשים כאלה, אז מנתחים בן אדם קם בבוקר, לאן הוא הלך וכמה אנשים הוא פגש בדרך ואיפה הוא עבר, זאת אומרת איך נראו חיים בתוך מתחם כזה, ומזה גוזרים משמעויות על איך הייתה הדינמיקה החברתית. זאת אומרת, אם בן אדם שחי פה כדי לצאת מהבית, מהחדר שהוא ישן בו, לחצר, לאיפה שיש את הפעילות היומיומית, הוא בעצם לא פוגש אף אחד. הוא ישר יוצא מהמרחב הפרטי למרחב הציבורי, לעומת בן אדם שחי בבית ליניארי, וכדי לצאת, והרגע שהוא קם בבוקר עד שהוא יוצא החוצה, אז או שהוא עובר בחדרים שאחרים ישנים, או לחילופין, אם הוא גר בחדר הקיצוני, כבר כל הבוקר עוברים לו שיירות אצלו בחדר. איך זה משפיע ואיפה זה פוגש את הבן אדם? אז רגע, אני ביקרתי נניח ארמון ורסאי. ראיתי, אין מסדרון. זה מחדר לחדר לחדר. זה מה ש... אז גם אם היית הולך לבקר חבר באשדוד הפלישתית, כנראה אצלו בבית זה גם היה נראה ככה. אז כשמדברים על בית הבת המרחבים ורואים אותו אל מול הבתים האחרים, זה עוד יותר בולט השוני האדריכלי, איך הוא משפיע על השוני התרבותי שיש. נסיים בשאלה מה קרה שהמקום הזה נעזב, או איך הוא נעזב. אז לא הייתה פה שכבת חורבן, זאת אומרת לא מצאו פה סימנים של ערס. בממצא הארכיאולוגי שמצאו פה לא מצאו כמעט, לא מצאו בכלל כלים שלמים. מצאו פה רק כלים שבורים, זאת אומרת שהמשפחה שעזבה או המשפחות שעזבו פה הזמינו מוביל וארזו את הדירה ושמו את הארגזים והלכו, והם לא הפתיעו אותם, לא החריבו להם את היישוב, ולכן גם יחסית אנחנו רואים פה קירות אבן שהשתמרו לגובה מרשים יחסית לתקופה הזו של מעל 2 מטר, זה לא סטנדרטי. מוצאו פה מעט ממצא מהתקופה ההלניסטית, אבל הוא לא משהו משמעותי. לא יודע. לא יודע להגיד לך. כשמנסים לשאול למה הם עזבו, אוקיי, אז קמו ועזבו, אז יכולים להיות סיבות מקומיות שהשכן מהגבעה ליד רצה פרוטקשן ולא היה להם לשלם והם הלכו, אבל כשכן מחפשים סיבה ככה יותר משמעותית, אז תולים את זה בכך שכשהגיע הכיבוש האשורי והתחיל לעשות הגליות, החבר'ה פה הבינו לאיפה הדברים הולכים, והחליטו לאסוף את המטלטלים שלהם ו... לעבור ליהודה? או ליהודה, או רילוקיישן לנינווה, אני לא יודע. אז זהו, לא מצאו פה סימן חורבן. אין פה סימנים של... והיה להם זמן לארוז את החפצים. זאת אומרת, במקומות שהחריבו, אתה רואה שהחריבו, והאשורים ידעו להחריב יפה מאוד, השאירו פה בארץ, בעיקר ביהודה, האמת ששם בעיקר חפרו, אז אני לא יודע להגיד בעיקר ביהודה, אבל מוצאים שכבות חורבן אשוריות בכל הארץ. אז להגיד לך שהגלו אותם זה בעייתי. הם הגלו אחרי שהחריבו. לא, הם עוד לפני שהחריבו לגמרי. כשהם יראו שהמצב מתחיל להיות קשה, אשור החריבו ואז הגלו. לא רק אשור, כולם. אין דרך אחרת לעשות. אנחנו עוד לפני השומרונים. אתה מדבר בית שני שומרונים. אנחנו מדברים בית ראשון. השומרונים הגיעו אחרי החורבן, לפני הספירה. אז המקום הזה ננטש, הוא לא נחרב, הוא לא הוגלה, אנשים עזבו באופן יזום. וזה גם מעלה שאלות למה. אז אמרנו, אפשר למצוא סיבות מקומיות, אפשר לחפש סיבות גדולות יותר. לי ככה, יש עכשיו את השיר שמתנגן ברדיו על המרגלים, כנען. אז שהמשפטי הסיום בשיר שמים בפיו של משה רבנו, אני רק יהודי נודד, באתי כדי להיפרד, נכון? משהו כזה? לא... תעשו אחרי זה, לא מכירים את השיר, אני בטוח שמכירים את השיר. זה לא שיר של הגילאים שלנו. לא, אני לא יודע. חילופי של טוב, נו. שנייה, נראה. בדרך כלל בחילופי שלטון לא הולכים. כולם יודעים
שבא פיקוד. מכיר את השיר הזה? שיחים עליך תיק וזה עניין עבוד. הצמרת לא שוכחה. אתה עיוור אם עוד אינך תופך, גם אם נאפיל לך באורח נס, הם לא ייתנו לך להיכנס לארץ כנען שמתחת. מתוך הלב איך אתה מתקרב, אבל אין שום כנען כנען לי בלב. אם להיכנס לא להיכנס, והיינו אח ואח בסלע פעמיים. אני רק יהודי נודה, נולדתי כדי להיפרד מקדמת דנא ועד לשנה הבאה בירושלים. אז אוקיי, אני בטוח שתקשיבו לרדיו, אז תשימו לב שאתם מכירים את השיר הזה. אז הוא אומר שם, אני רק יהודי נודד, הגעתי כדי להיפרד מקדמת דנא ועד שנה הבאה לירושלים. ואני חושב, האנשים שחיו פה הם לא היו יהודים, אבל הם היו נודדים, והם באו כדי להיפרד. ואומר, אם רוצים ככה לתת, ראש המועצה ניסה לתת למקום משמעות היסטורית בנרטיב של העם היהודי, אז אולי יכול להיות פה סוג של תשובת משקל לנרטיב מצדה. אם שם האנשים נשארו והתאבדו ואמרו אנחנו נשארים שם, נשארים ולא זזים, פה אנחנו רואים דרישת שלום מהעבר של כאלה שאמרו, והעם היהודי אגב אימץ את הגישה שלהם כנראה, עובדה שאנחנו פה, אבל אנחנו פה, ואם יש בעיה, אנחנו לא מחכים לסוף, אנחנו אורזים את הפקלאות ומחפשים מקום טוב יותר כדי להמשיך. ואז הם הלכו מפה למצדה. יכול להיות. זה מאפשר לחזור. אז אני חושב ככה, כן, ניסיתי גם לתת מעבר למשמעויות האישיות שיכולות לקחת מלהסתובב במבנה בין 2,800 שנה, ואני חושב שגם יכולות להיות פה מחשבות רחבות יותר, לא יודע אם לאומיות או קבוצתיות יותר על המקום הזה. ואני חושב שכן, כמישהו שהתעסק בארכיאולוגיה ומתעסק בארכיאולוגיה, אז מה היה פעם זה באמת לא משנה. אבל מה שכן ארכיאולוגיה מאפשרת לנו זה נקודת מבט ייחודית על החיים שלנו היום. וזה ככה מה שניסיתי קצת להכניס אתכם לזה ולראות. מקווה שהיה מעניין. היה מרתק, תודה רבה. תודה רבה, יש כוח. מכירות, הם ככה הסתברו? עוד שחלק פה זה שחזור.